בוא נראה שאלה במעגל חוסם, מספרו של יואל גבע, שאלה שהתבקשנו לפתור אותה. יש לנו את המשולש ABC ונתון לנו AM שווה BM שווה ל-CM. אז לפני שאני ממשיך, זה כל מה שנתון לנו. אז יש את המשפט הזה ואתם רשאים לצטט אותו. נקודה הנמצאת במרחק שווה משלושת קודקודי משולש, לא משניים, אני שם סוגריים, לא בשניים. נקודה נמצאת במרחק שווה משלושת קודקודי משולש, היא נקודה, היא מרכז המעגל החוסם את המשולש. בואו נסביר את זה. M נמצאת במרחק שווה מהקודקוד B, ומהקודקוד C ומהקודקוד A. כי נתון לנו שהאורך AM שווה ל-BM שווה ל-MC. אז נקודה שנמצאת במרחקים שווים משלושת קודקודי משולש, היא בעצם מרכז החוסם. זאת אומרת, אם אני אעביר פה מעגל שיחסום את המשולש הזה, M היא מרכז המעגל. אז אם M זה מרכז המעגל, אני יודע ש-AM, BM ו-MC הם בעצם רדיוסים. כלומר, כל הקטעים האלה נתונים שווים, אבל זה רדיוסים. טוב, בואו ניגש לסעיף א', אומרים לנו להוכיח שזווית BMC היא פעמיים זווית BAC. אז אם כבר דיברנו ואמרנו ש-M זה מרכז המעגל, אז אנחנו רואים שזווית BMC היא זווית מרכזית. זווית מרכזית במעגל, והיא זווית מרכזית שנשענת על הקשת BC. BMC היא זווית מרכזית שנשענת על הקשת BC. ואם נזכר קצת אחורה, זווית מרכזית שווה לפעמיים הזווית ההיקפית הנשענת על אותה קשת. מי זו הזווית ההיקפית שנשענת על קשת BC? בואו נמחק את זה רגע, שנראה יותר טוב. הזווית BAC היא הזווית ההיקפית שנשענת על הקשת BC. ולכן זווית BMC שווה לפעמיים הזווית ההיקפית הזו. שזה בדיוק מה שרצו להוכיח. זווית BMC, הזווית המרכזית, היא פעמיים הזווית ההיקפית BAC. זו הוכחה של סעיף א'. בסעיף ב', רוצים שנוכיח שזווית BAM, הזווית הזו, BAM, ועוד זווית ACB, כל זווית C, ACB זה כל זווית C, ועוד זה ועוד זה, שווה 90 מעלות. בסדר? עכשיו, אני בדרך שלי, אני בדרך כלל לא פותר שאלות לפי מה שמבקשים ממני, אני עונה. אני כבר בתחילת שאלה, רק לא רציתי לבלבל אתכם, אני בתחילת שאלה מסמן את כל הנתונים, ואת כל הנתונים שנובעים ממה שאמרו לי. אז אם הייתי חוזר לתחילת שאלה ולא הייתי רוצה לשגע אתכם, הייתי אומר לכם שכבר בלי שביקשו ממני, הייתי אומר, רגע, AM שווה MB, אז זה משולש ושוקיים. כי השוקיים שלו AM שווה ל-MB, ולכן אני יכול לסמן את הזווית הזו, אלפא, וגם זאת תהיה אלפא. זוויות בסיס שוות במשולש ושוקיים AMB. ואם אני אסתכל, גם משולש BMC הוא משולש ושוקיים, כי BM שווה CM. אז גם אצלו זוויות הבסיס שוות. מי אלה זוויות הבסיס? אלה. זו, הזווית הזו והזווית הזו. אני אסמן אותם בטא בטא. ואם נסתכל, גם משולש AMC הוא משולש ושוקיים, כי AM שווה ל-MC. ולכן גם פה זוויות הבסיס שוות. מי אלה זוויות הבסיס? זה אלה. זו וזו. סמן אותם בגמא, וגם זו גמא. בואו נעשה סכום זוויות במשולש ABC. בואו נראה מה יש לנו. יש לנו פעמיים אלפא, אז שני אלפא, ועוד. יש לנו פעמיים בטא, ועוד שני בטא, ועוד שני גמא. שימו לב, פעמיים בטא, פעמיים אלפא, פעמיים גמא, זה כל הזוויות של המשולש, ולכן שווה 180. אני רואה שאני יכול לחלק בשתיים כל דבר, כל גורם, אז אני אחלק בשתיים, וקיבלתי שאלפא ועוד בטא, ועוד גמא, שווה 90. בואו נראה מי זה אלפא, ועוד בטא, ועוד גמא. זווית BAM זה אלפא. זווית ACB,
כלומר, זווית C זה בטא וגמא ביחד, בטא ועוד גמא. אז ועוד בטא ועוד גמא. וכבר הראינו שאלפא ועוד בטא ועוד גמא שווה 90, ולכן זווית BAM ועוד זווית ACB, זווית C, זה ביחד 90 מעלות. זה הכל, זה ההסבר לשאלה הזו. תודה רבה לכם, ולהתראות, וניפגש בהמשך. ביי.